היו ימים חמים, ימי בצורת. עני יפשו כסדק אדמה. צדיק אמר ולא נותר לי קצורת. שאלתי, לחשתי, בשביל מה? החורף שוב יקה ביקות אחרת. המבט כוסה גרירי בשתי עיניים, ומסדקי קירות ניבט העצר. שאלתי, לחשתי, עד מתי? אך ליתרת עם רוח חרב עלינו שלום על גג ביתי. אני יודע, אני שומע, מישהו הולך תמיד איתי. אך ליתרת עם רוח עלינו שלום על גג ביתי. אני יודע, אני שומע, מישהו הולך תמיד איתי. בדידותי זועקת עלית פניי בשתי כפות ידיי. את צערי חילקתי עם פת לחם. שאלתי, האומנם ואם כדאי? את פעילתי אסכח הלאה הלאה. עוד לא חשות שפתיי מתוכוני. אני יודע מי שהוא למעלה, רואה אור עששי בחלוני. Thank you.